אשיר לכם ניגון ישן על מעיין שובב. מימיו היו צלולים, גליו היו כחולים, מעל לחוף זהב. היה נוצץ באביבים, היה נושק איבים, חוצה שדות דגן. היה מר ונודד עייף, ולאילן המתכופף את חיותו נתן. אבל בעומק נשמתו המה, וערגתו שבח לסהר וחמה, נשאף לנעלם ולחלום יחמה, ולא ידע אל מה. 2, 3 מעיין זה סם החיים שלנו. כל החיים שלנו היו במעיין. אין מה לתאר את עין הנציב ב-1950 בלי מעיין. בני אדם נורמליים לא היו יכולים לחיות פה. אנחנו יצאנו נורמליים פחות או יותר רק בגלל המעיין. המעיין היה המקום היחידי שהיה אפשר להתקרר בו בעין הנציב. ואנחנו, כשהיינו חוזרים מבית הספר, היינו אוכלים מהר צהריים, וכל נפשנו הייתה כבר במעיין. מה, אני אשתמש בקלישאה ערש ילדותי? אבל אני חושבת שהרבה מאיתנו, המעיין הוא ממש תבנית נוף. הוא ממש תבנית נוף. זה היה המקום שבו, זה כל כך, את יודעת, סימבולי. העניין של נביאה, של מים, אבל גדלנו על זה. זה היה המקום שאליו הולכים. הייתי מטפלת שם כמה מחזורים, מא' עד י"ב בעין הנציב, ואני לא יודעת איך עשיתי את זה, אבל לקחתי את הילדים למעיין בעצמי, בלי שידעתי טוב לשחות. העניין המרכזי זה היה מעיין. שם קבענו פגישות, שם שוחחנו, שם דיברנו על עתיד הקיבוץ, שם דיברנו מה צריך להיות בקיבוץ. אז אמרנו שם שהוותיקים לא מבינים אותנו, אנחנו צריכים לשנות דברים. נקבעו פה דברים רציניים מאוד, איך צריך להראות הקיבוץ. אני זוכרת במיוחד איך שבגיל 4 משה פשחור לימד אותי לשחות, ואני זוכרת בדיוק את הרגע הזה שתפסתי ביטחון ויצאתי לדרך עצמאית. אני ממש זוכרת את זה בתור רגע מכונן בילדות שלי, בחיים שלי בכלל. אבל משה פשחור לימד בכל זאת בתקופה הראשונה שהיינו בעין הנציב, אני חושב שהוא לימד את רוב הילדים לשחות. מה, הייתה לו סבלנות? היה לו העזה? מה? היה לו... גישה. ככה הוא נתן כמה צעקות וזה, ושחור. והילדים רצו לדעת לשחות, זאת אומרת... תשמעי, זה היה... הרי נכנסו מהצד ההוא, הרדוד. כן. נכנסו משם, ומי שלא ידע לשחות היה יכול להיכנס עד עומק מסוים, וזהו, וכולם רצו להגיע לפה, לסלע, כמו שקראו לזה פה, קראו לזה הסלע. כל ילד בגן ידע לשחות. מי שנכנס לכיתה א' ולא ידע לשחות, היה מסכן. אורי גלעד לימד אותנו לקפוץ, החזיק אותנו פה על המקפצה עם הראש למטה, עם הרגליים למעלה, והופ, זרק אותנו למים. רגע, גדעון, אבל זה לא היה מפחיד גם? שום דבר לא מפחיד. ילד בן 4-5 לא פוחד משום דבר. ואורי גלעד הוא היה הקפצן הכי טוב בעין הנציב. מה, קפיצת ראש? כן. מה אתה אומר? קפיצת ראש עם הידיים ככה, לפתוח את הידיים ולסגור אותם לפני שנכנסים למים. אתמול רובן סיפר לי באופן מקרה שהוא שאל אותי, אתה יודע מי ששבר את הקרש הזה? אמרתי, תשמע, אני באמת לא זוכר. אז הוא טוען שזה אורי גלעד ז"ל, שהוא קפץ, בכל אופן הוא שקל 100 קילו פלוס מינוס, שהוא עשה איזה קפיצה ככה, כמו שרואים בטלוויזיה, אז יחד עם הקרש הוא נפל למים. יצאנו שלום מן העניין הזה.
המעיין שלנו, זה המעיין שלנו, איתו גדלנו, זה המקום שבו חווינו את הדברים הכי יפים, את הילדות שלנו, את השבתות שלנו. עד גיל 8 הלכנו עוד בשבת למעיין. זה נגמר עם בוגרי ישיבות התיכונות של גרעין יבנה, שהם חיסלו את העניין הזה. הם הגיעו בשנת 60 וחיסלו את הזכיות במעיין, אבל אנחנו הבנו שצריכים להתפשר על משהו. ואחרי זה גדלנו איתו, ויצאתי לכאן הרבה עם החברה שלה שכולכם מכירים אותה. וזה היה מקום רומנטי ומיוחד, ואני שמח שעדיין אפשר לשבת כאן ולדבר עליו ולחוות אותו מחדש. מעיין בשבילי זה זיכרון יפה מאוד. קודם כל, כשלא היו לנו אמצעי קירור, שם התקררנו והיה נעים, וגם כשהיו לנו כבר ילדים אז הלכנו הרבה מאוד ולימדנו אותם לשחות. כולם ידעו לשחות בגיל מאוד צעיר. יש הגדול, לא היה וידאו, לא היה טלוויזיה, ואנחנו חיפשנו תעסוקה. אז החבר'ה, אסי, החבר'ה הגדולים, ואנחנו, היה פה עץ למעלה, הזדרכת, וקשרנו משם חבל לצינור של המשאבה, ועשינו אומגה כזאת מהברזל, ומי מנסה ראשון? אסי פשחור, כי הוא היה הכי שמן. אז הוא ירד ראשון, והוא לא הגיע רחוק, כי העץ נעקר, ואסי נפל פה לתוך הסוף, עוד היה לפני הרחבה. נפל עם הזה, והעץ נפל עלינו, אבל יצאנו בשלום. זה פשוט היה מקום בילוי חברתי פה. היו גם כאלה שרק ישבו על המדרגות והסתכלו מה קורה, ובגילאים היותר מאוחרים זה כבר הפך לקטע של לפגוש בנים, בנות, וכל הקטע הריגושי הזה, זה היה פשוט מקום חברתי. לי זה מזכיר ילדות. פה בילינו המון, כמעט כל יום בקיץ. עם מי? לא עם ההורים. אני לא זוכרת לך עם חווה בדיוק. רציתי לספר את זה. שחווה הלכה איתנו כמעט יום יום. אני זוכרת שהיא ממש דוד שלימדה אותי לשחות. וגם שיחקנו פה המון כל מיני משחקים, גם עם הצמיגים וגם בלי הצמיגים, וגם שחינו. זה גם היה קטע כזה של לפגוש את החבר'ה הגדולים יותר, אז נורא אהבנו ככה גם ללכת כדי להיות ולשבת עם הכיתות הגבוהות יותר. המעיין זה תקופה. זה לא רק המים הזורמים, זו תקופה שהייתה ולא תהיה עוד. מה עוד? חשוב להזכיר את נושא הפסקות המים. כן. בשנות ה-60 וה-70 היה מלא הפסקות מים. מלא. כן. אנשים כבר לא זוכרים את זה. ואז באופן קבוע פליקס היה יורד לפה למשאבה, מפעיל את המשאבה. ויהי מים. ולעין הנציב היו מים. גאווה גדולה שלעין הנציב יש מעיין, וכל האחרים יש הרי לא בריכות שחייה כמו שיש היום, לא היו. לפעמים הם באו, לפעמים הזמנו אותם ברוב טובנו, הזמנו אותם לבוא ואנשי בית שאן, למשל... לא, מה, בית שאן, אין כניסה לבית שאן. אם היה מעיז מישהו פה מבית שאן להגיע לפה, היו מגרשים אותו ממש. כי... מה פתאום שבית שאן? מה פתאום שבית שאן אם יבואו פה לשחות? זה מעיין שלנו, זה לא... אין להם, זה לא... ולא נתנו לאנשי בית שאן לבוא הנה. זאת אומרת, אם את שואלת, היו הפריות, וזה היה מצב, אפשר להגיד, במשך שנים, והיה לנו המון בעיות, אני יכול אפילו לספר לך, אני חושב שכבר הייתי מרכז משק בזמנו, שיום אחד גירשנו חבורה שלמה של נערים מבית שאן, והם הציתו לנו את כלי החיטה בבלוק 17.
צלחנו את כל האזור, הם עשו את השדות בתור נקמה שגירשנו אותם מהמעיין. אבל זאת הייתה מדיניות כל הזמן. לא נתנו להם להיכנס, כי אמרנו שזה המעיין שלנו, ואנחנו לבטם על העניין הזה, וזה נשאר איתנו. מה אתה חושב על זה היום? תראה, היום, מה אני אגיד לך, לא היינו בסדר. אני זוכרת טוב, זה עבדתי ברפת, אחרי שהיינו פורקים עגלות חציר, חבילות חציר, כולנו מזיעים ומסריחים, קפצנו למעיין. הברוך הראשון שאני זוכר מהמעיין, בעיניי תקלה נוראית, הייתה הרחבת המעיין. עד היום אני לא יודע של מי הייתה היוזמה הזאת. המעיין היה הרבה יותר קטן, הוא סגר פה איזה 10 מטר יותר קרוב, והאדמה כמו פה הייתה טרוורטין כזה, מין סלע כזה. ברגע שהרחיבו אותו, שברו למעשה את הסלע טרוורטין, הכל שמה הוא אדמה, והיא כל פעם מהגלים והדריכה שלנו כולי, העלתה את הבוץ מהמעיין היפה, הוא נהיה חצי יפה. המעיין, כשאני זוכר אותו בתור ילד, היה צלול כיין. ולא היה אורנים, אבל היה סוף, היה מכוסה כולו בסוף. היה פה סמר, היה פה גומה, והיו, לא גומה לא היה, אבל היה סוף, מה שנקרא סוף עם נברשת החומה הזאת, והיה ממש נעים, כיף ונקי. לימים החליטו שלא מספיק, הקיבוץ גדל, והחליטו להגדיל אותו. מאז הוא הרוס. לא לפני רט"ג ולפני כל העולם, מאז הוא הרוס. ואז... מה אתה אומר? מה אתה אומר? לאור זאת. נשאיר אותו טבעי, הכי טבעי שהיה. הזמנו בגר והתחלנו פה עבודות גדולות מאוד, ופתאום ראינו שמעיין אסור לנגוע. וגם צריכים להגיד לחבר'ה החדשים, כל מי שמנסה פה לשנות את הטבע, הוא יקבל עונש. בראייה שלי, ברגע שעין הנציב בנתה את הבריכה, שבנו את הבריכה, אז בערך בעיתוי הזה בעצם איבדנו את המעיין. לא משנה אם מרצון או שלא מרצון, זו הייתה התוצאה בשטח. בנינו בריכה מאוד יפה, מאוד אטרקטיבית, ומאז המעיין איבד את בכורתו, את יוקרתו, את הכל. זה הלך ודעך. הפקרנו אותו. ואבא תמיד אומר, תעזנו יום, יעזבק יומיים, העגלה נוסעת, אין עצור. קפצת ממנה היום, חלפו שנתיים, והנה נשארת מאחור. לפני 20 שנה קרה משהו, זה בעיקר בגלל מדרשת הבנות ועוד כל מיני תופעות בחברה הישראלית. המעיין הפך להיות מקום לעלייה לרגל, בעיקר לאנשים שלא רוצים לשלם 30 שקל כניסה. הגעתי ל-480 רכב. יש הרבה אנשים שבאים למעיין כי זה חינם. בצ'אנים למשל, הכל חינם, הם נכנסים בגלל שזה חינם. אנשי ברסלב בבוקר הם באים לתפילה. מה זה בבוקר? 4:30 בבוקר הם פה כבר. יש רבנים שאמרו שזה מעיין רפואי מבני ברק. יש בירושלים שזה מעיין לאלה שלא יכולים ללדת. כמו קברי צדיקים. כן, ממש. מעיין מלוא בקבוקי מים. לקחו איתם בקבוקי מים. באמת? כן. יום שישי זה יום קבוע עד היום הזה, שאני בסביבות שעה לפני שבת, לוקחת את הרכב, מסתובבת סביב מעיין.
מדוע צחקת ילדי בחלום? אני מבקשת מכל המתרחצים לצאת עכשיו מהמעיין. שבת בפתח ואנחנו נועלים. אני חוזרת לצאת עכשיו מהמעיין. שבת שלום. בדרך כלל יוצאים כאלה. היום, מעבר לזה שבאים למעיין ועושים, יותר מפריע לי שעשו מהקיבוץ שלנו פארק לאומי, שכל הדשאים ישנים עליהם וזה, וכאילו, זו בעיה שלנו שאנחנו לא יודעים להגיד. לגבי הוויכוחים שלי עם אנשים, היא בחוץ, המעיין לא שלכם, המעיין לא שלכם. זה משפט שאני לא יכולה לסבול אותו כשאני שומעת. אני חושבת שהמקום הזה כל כך יפה והוא ראוי שישמרו אותו, ואם אין דרך אחרת, ואם הקיבוץ לא מסוגל להרים את זה, אז עדיף שמישהו אחר יעשה את זה ושהוא יישמר. תשמעי, פינת חמד כזאת, מה, אפשר כל כך בצורה הזאת? רואה למשל את התמונה הזאת, לכלוך כזה, זה בלתי נסבל. את זה לא תראה היום בפארק המעיינות. אם במקרה תראי, מיד יגיע לשם הפקח ויגיעו מנקים וזה יהיה נקי. מטייל שמגיע עד עמק המעיינות ובא, או תושב, רוצה למצוא מעיין נקי. וזו תמונה בלתי אפשרית. שוב, זה לא טרנד של רק המעיין, זה כמו הרבה דברים בחיים היום, הכל פתוח, הכל שקוף, כולם יודעים על הכל, אי אפשר, אין פה סודות. אז צריך להפוך את הלימון ללימונדה ולעשות מזה אתר שיקרב את השם עין הנציב לתודעה כמשהו, מקום חיובי, לא כמקום של חיכוך. המעיין, אני חושב שבמידה רבה, איך אני אגדיר את זה, בצורה שהיום דברים קורים בו, יהפוך מנחס לנכס. היום הדברים לא בהכרח קורים כמו שהיינו רוצים, לא השבתות, לא החגים, לא החוסר כבוד לעתים של המבקרים במקום, ואני חושב שאפשר, לא אפשר, זה יהפוך להיות נכס. נכס מהבחינה הזאת שגם יהווה עוגן תיירותי, במידה רבה גם כלכלי. אתרי מים הם תמיד מצרך מבוקש ומצרך שיודע לשאת את עצמו. זה נראה לך פתרון? נראה לי יפה מאוד, אני לא יודע מתי זה יתבצע, אני לא בטוח שאני אזכה לראות את זה. כבר מזמן ויתרתי על המקום הזה, אין לי שום סנטימנטים אליו. כרגע. אני שמחה שהרט"ג לוקחים אותו לידיהם. עובדה שעין הנציב במשך 70 שנה לא הצליחה לפתור את הבעיה, והיה אפשר לעשות כאן משהו יפה מאוד עם קצת יוזמה ותושייה ואיזה מקורות כספיים. ולכן אני פשוט לא באה לכאן, אז אני לא רואה את הזוהמה, את הלכלוך, את הבלגן, את האנשים שמתאספים כאן. אני מאוד מבין לליבם של החברים שחושבים שהמעיין שהיה של הקיבוץ נלקח מהם. אני מבין את זה מאוד, זו תחושה שהיא אמיתית. מצד שני יכולים להתנחם בזה שהמקום יטופח, המקום יהיה מקום יפה, ואני קורא לכל החברים כן שהמקום קרוב לליבם להיות מעורבים. ככל שתהיו יותר מעורבים, ככה המעיין יישמר קרוב לליבכם. לא לוקחים את המעיין לנציב, מפעילים אותו בצורה אחרת. חברי הנציב יגלו אחר כך שהם יכולים לחזור למה שהם זוכרים שהמעיין היה. מעיין נקי, מעיין בטוח, מעיין שבשבת לא נכנסים אליו, או כל מיני דברים שהתאימו לפעם והיום נעלמו, והשינוי יאפשר להם לחזור. אם העץ הזה עוד מחזיק מעמד, תראי את השורשים שלו, כמעט כבר בחוץ. הכל יהיה בסדר. ומה, אתה חושב שהעץ הזה יישאר, יהודה? בוודאי, בוודאי. הכוונה היא לנסות לשמר כמה שיותר את הצמחייה המקומית. זו הכוונה. אני עדיין חושב שאנחנו יכולים לחזור ולהתחבר למקום הזה.
ושעל הבסיס שלו בעצם הוקם הקיבוץ. זה הבסיס, מים, תורת חיים, מביאים את זה גם לעץ, למים נובעים. קוראים לקיבוץ עין הנציב. המעיין זה הליבה של הקיבוץ, הליבה הטבעית אני קורא לזה של הקיבוץ. מעיין בעיניי הוא סמל החיים של עין הנציב. ואני לא נטשתי אותו אף רגע, ואני מקווה שהוא לא נטש אותי. שתיתי מבורות רבים, לגמתי מי נחלים גבים, אך רוויה לנפש לא מצאתי. לכן תמיד לכאן אשוב, לנביאה בין קנה הסוף, כי כאן מקור חיי כל שאהבתי. מעגלים מעגלים נעים המים בגלים, נובעים שופעים מבוקר ועד ערב, ועת אביט בראי מימי, אראה בם כל צפונות חיי, כמותם חולפים אך מתחדשים בלי הרף. כמותם חולפים אך מתחדשים בלי מתעוררים ליום חדש, חוזרים ושוב מנסים
גדולים באנשים